בוקר טוב. הנס הזה של המן שמופיע בפרשה שלנו, נשמע איזה דבר נחמד, איזה כיף, יורד אוכל מהשמיים, לא צריך לעשות כלום, אבל מובן שזה בעצם גם ניסיון גדול. ניסיון מבחינת בדיקה וגם מבחינת ההתנסות שהייתה לעם ישראל. בחומש דברים זה מופיע בפירוש, למען נסותך. בעצם 40 שנה עם ישראל מתנסים בהבנה של פרנסה מאין, וזה באמת ניסיון, זאת אומרת האי אפשרות לאגור, והדבר הזה שבשבת אפילו את הטרחה הקטנה של ללכת ללקט, שהיא כנראה בעתיו של חטא אדם הראשון, אפילו את זה אין, אלא יש לחם משנה. אז היה להם איזשהו באמת התמודדות לימוד כקולקטיב, ואת הדבר הזה כנראה זה עובר לנו בגנים, להבין שהפרנסה באמת מהשמיים. אז מה שבעצם תמיד נכון במדבר היה גלוי לעיניים, עכשיו זה פשוט לא גלוי, אבל הם למדו שם במשך 40 שנה את מה שבאמת תמיד נכון, שהפרנסה מהשמיים. ובעצם במצב המתוקן ביותר, אפילו לצאת ללקוט לא היה צריך, שזה המצב של שבת כמובן. אבל זהו, לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. כמו שמופיע פרשת עקב, זה באמת מוצא פי השם שמפרנס אותנו. אז זה לימוד גדול. שיהיה שבת שלום.